מצטרף אלינו השגריר באום גלעד ארדן. בוקר טוב לך. לילה טוב לך, האמת. בוקר טוב לכם, לילה טוב כאן. כן, אז בואו נראה קטע קצר שלך ממועצת האום, לקראת הדיון היום בהאג, ומיד תתייחס אליו. הנה. If you ignore the suffering of our children, the suffering of little baby Kfir, I will stand here today and mark Kfir's first birthday. I will remind you of your moral obligation to fight for Kfir and his right to celebrate his birthday. Kfir, this birthday cake is for you. You are the reason Israel is fighting day and night. I only wish for you, for your first birthday, that next year, God willing, you will celebrate your birthday surrounded by the love of your family, and that we will live in a world where the suffering of Israeli babies is important to the UN. אז אדוני השגריר, אני חייב קודם כל לפתוח באמת מחמאה, גם בהודעה, הודיה והיה מחמאה. אתה עושה עבודה מצוינת בחודשים האחרונים, אני רואה אותך באמת נותנת כל כולך, ובאמת מול... ממש נלחם. מול פורום שאיך נקרא, לא בעדינות, הוא לא מאוהדי ישראל הגדולים בעולם. אני שואל את עצמי, וגם אותך על הדרך, האם נכון לשתף פעולה עם האירוע הזה בהאג, שאנחנו בעומק הלב יודעים מה תוצאותיו, באותה מידה שאתה עושה את העבודה באמת יוצאת דופן שלך באום, אתה עומד עדיין מול ארגון שהפסיקות שלו ידועות מראש, ההחלטות שלו ידועות מראש, שהוא מוטה, שהוא אנטי-ישראלי, שלא לומר אנטישמי. האם עלינו לשתף פעולה עם האירוע הזה בהאג, ולא בעצם להתעלם ממנו, כי ככה אנחנו מכשירים בעצם ונותנים לגיטימציה לאירוע הזה? אני לא חושב שאנחנו נותנים לגיטימציה, אבל השאלה שלך היא שאלה במקום, כי גם אני שואל את עצמי הרבה פעמים באום, מה אנחנו עושים שם? אולי זה נכון יותר באמת לעזוב את האום ובאמת להתרכז רק בעשייה בשדה הקרב. אבל אז כשאתה רואה שאף מדינה בעולם לא מוותרת על המושב שלה באום, ואתה גם מבין שהאויבים שלנו לצערי לא עומדים להיעלם מהאום. זה שלאום יש מבנה רקוב ומעוות, שאיראן או גם מדינות עם 20,000 תושבים, איזה אי, יש לה את אותה אצבע כמו ארצות הברית או בריטניה, זה כמובן מה שגורם לתוצאה הרקובה והמעוותת שאתה מקבל באום, והרי אותה עצרת כללית של 193 מדינות, היא גם בוחרת את בית הדין הגבוה לצדק בהאג, ואתה מקבל שם שופטים בחלוקה פוליטית בין המדינות שעושים דיל, אז יש שופט מלבנון ומסומליה ומרוסיה ומסין. מצד שני, ישראל חתומה על האמנה למניעת רצח עם. אם אנחנו לא נגיע לשם, זה גם ישחק לידיים של אויבינו שיגידו, אין לכם תשובות, אין לכם מה לומר. בסוף, גם אם השופטים יקבלו שם החלטה של צו מניעה, או כל החלטה הזויה אחרת, ואנחנו נלך לאמריקאים ונבקש מהם להטיל וטו במועצת הביטחון, אנחנו לפחות נרצה שהטענות שלנו, שישראל פועלת שם באופן הומניטרי ומאפשרת הכנסה של סיוע לאזרחים, שישראל הרי כולם יודעים, אם היינו רוצים לבצע שם חס וחלילה רצח עם, ישראל הייתה יכולה לעשות את זה בשתי דקות, כך לא פועלת מדינה שרוצה לרצוח את כל תושבי עזה, המיקוד שלנו בחמאס. אז כדאי לתת ביטוי לזה גם ברמה ההסברתית העולמית. אם זה לא יצליח, ואני מסכים שיש סיכוי לא מבוטל שזה לא יצליח, לפחות נוכל להגיד לאמריקנים שכבר הודיעו בפומבי את עמדתם שאין לעתירה הזו בסיס במציאות, ניסינו, שוב הריקבון המוסרי והפוליטי של האום הוכיח את עצמו, עכשיו תבוא ותפעילו את הווטו מול כל צעד כנגד ישראל במועצת הביטחון. ולכן אני חושב שראש הממשלה נהג נכון בגישה כלפי בית הדין. תגיד מילה שלך על הארגון אונרא, שככל שעובר הזמן, לא שהופתענו, אבל בכל זאת אנחנו רואים עוד ועוד עדויות על כמה שהם היו מעורבים, אולי אפילו מובילים את עניין הטרור, גם החינוך לטרור של ילדי עזה, וכמובן כל האמל"חים שנמצאו שם בבתי הספר של אונרא.
אונר זה ארגון של אום, צריך להזכיר את זה. יש איזו התייחסות בקרב השגרירים שאתה נפגש איתם לסיפור הזה של אונרה, שבאמת קשה להאמין שזה ארגון שאמור לקדם זכויות אדם, ובפועל הוא ארגון טרור חד משמעית. איך הם מתייחסים לעדויות שמגיעות מרצועת עזה? הם לא, אין שום התייחסות אליהם, כי לצערי, כל עוד ארצות הברית גם מגבה את אונרה גיבוי מלא, אבל צריך להבין עוד דבר, קצת ללכת אחורה. מאז ההתנתקות, בעצם יש באום, יש בעזה, בסך הכל שני גורמים שמנהלים את מה שקורה שם. יש את החמאס, ויש את סוכנויות האום, סוכנות אונרה, שהיא בעצם מספקת שם, הרי לפי ההגדרות המטורפות של האום, 70-80% מתושבי עזה עדיין מוגדרים פליטים. והם כאילו תחת חסות אונרה שנותנת להם חינוך ורווחה. עכשיו, אי אפשר באמת להבחין מי זה עובד אונרה, והאם המשפחה שלו או הוא לא חברים גם בחמאס או נשלטים על ידי החמאס. זה הכל שקר אחד גדול, מסווה אחד גדול, אין באמת הבחנה. כל סוכנויות האום, כולל אפילו הצלב האדום במובן מסוים, ואמרתי להם את זה היום בפגישה, הם הרי מתים מפחד, הם מפחדים להגיד את האמת על החמאס, הם מפחדים לפעול נגד החמאס, והם הופכים עם הזמן למשטפים של החמאס. כרגע לצערי, בגלל שארצות הברית אומרת לנו, אתם רוצים תמיכה בהמשך הלחימה, אנחנו חייבים להראות שאנחנו מכניסים סיוע הומניטרי, ואין לנו שום גורם אחר שיכניס את הסיוע חוץ מאונרה. ולכן בזמן המלחמה יש כרגע בעיה לישראל לפעול בצורה שצריך לפעול היום נגד אונרה, וזה פשוט לגרש את כל העובדים שלו ולשלול להם את הוויזות. יום לאחר המלחמה, במסגרת כל הפקת הלקחים מכל הטעויות שנעשו בעשורים האחרונים, מאז ההתנתקות, כולל ההתנתקות דרך אגב, אני חושב שזה אחד הלקחים המיידיים שיהיה צריך להפעיל כמנוף לחץ על האום עד שהם ישנו את דרכיהם הנלוזות והמושחתות למעשה. כן, זה בהחלט ככה. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, משהו לגבי היכולת שלנו בכלל להצליח ולספר את הסיפור הישראלי. אחרי השבעה באוקטובר, שאמור להיות, אתה עוסק למעשה בהסברה עכשיו, לא רק כמובן בעבודה דיפלומטית חשובה מאוד, אלא גם עבודת הסברה חשובה מאוד. הרי השבעה באוקטובר היה אמור להיות הג'וקר שלנו, במרכאות, מבחינת הסברה. אחרי אירוע כזה, מה אתה צריך כבר לומר לעולם? הנה, תראו את התמונות, תראו את המראות, תשמעו את הסיפורים, ובאופן לא פחות מאירוני, שלא לומר פרדוקסלי, אנחנו חווים גל אנטישמיות, אולי הגדול מאז מלחמת העולם השנייה, וגל עוינות לישראל שלא זכרו לי כבר עשרות שנים. איך אתה מסביר את העובדה שאחרי השבעה באוקטובר, אנחנו חווים את הגל של העוינות הכי גדולה לישראל? שאלה טובה. אני חושב שלא הופתענו, אבל כיוון שברגע שהקהילה הבינלאומית... עוד פעם, אנחנו מדברים על 193 מדינות, ששליש מהן כמעט זה מדינות מוסלמיות. אנחנו מדברים על עולם יהודי וגם חברה ישראלית שלא מדברת בכל אחד. גם... אתמול הייתה פה קבוצת מפגינים באום יהודים שהסתננו למועצת הביטחון ולעצרת הכללית ועשו שם הפגנה למען הפסקת אש. כולנו יודעים את מי משרתת הפסקת האש. כשהעולם כבר שלושה חודשים מאז השביעי באוקטובר רואה את המראות של עזה נחרבת ואלפי הרוגים ופצועים בעזה, אז העולם כמו העולם מחפש כרגע את הפתרון פלסטר המיידי. יותר קשה למנהיגות העולמית, הפוליטית, שיש להם גם ציבורים מוסלמים מאוד גדולים בצרפת, בלונדון, אנחנו רואים הרי את ההפגנות ההמוניות. מי יכול להיות נגד הפסקת אש, כמובן, למרות שבטווח הארוך, אתם ואני מבינים שהפסקת אש זה להשאיר את החמאס ואת הבעיה ואת ארגון הטרור בשלטון בעזה, ולדחות את הקץ, מי יודע, אולי יהיה עוד טבח כמו שביעי באוקטובר או לא. אז העולם, אנחנו חיים בעולם צבוע של פתרונות פלסטר מיידיים, וכשישראל נתפסת ככוח החזק, והרצועה כרגע, התמונות בטלוויזיות שמשודרים, אתם יודעים איך אנחנו אומרים במרירות והומור, no Jews, no news, כן?
אם יהודים לא מעורבים, התקשורת העולמית לא מסקרת. לפני שבוע נרצחו מאות נוצרים בניגריה על ידי מוסלמים. לא שומעים על זה. בדרפור, בסודן, היה טבח גם כן של מאות, אם לא אלפי מוסלמים. כן, משהו מזעזע היה שם. משהו מזעזע ממש. כן. אז זה לא חדש לנו, ולכן בן גוריון צריך לזכור מה הוא אמר. לא רק את האום שמום, גם בסוף לא משנה מה אומרים הגויים, משנה מה עושים היהודים, ובנושא ביטחון וההישרדות שלנו, אנחנו לא נקשיב לאף אחד. בחודשים האחרונים הצגת את סרט הזוועות בפני לא מעט אנשים, אחד מהם היה מזכ"ל גוטיירז. עד כמה הצפייה בסרט, אם בכלל, השפיעה על האיש, על הלך הרוח שלו, במפגשים שאתה פוגש אותו, או בפורומים שבהם אתה רואה אותו ושומע אותו מדבר? אני לא מאמין שאנשים בגיל 70 פלוס, עם הרקע השמאלני קיצוני שלו, הסוציאליסטי, כבר יכולים להשתנות. יש לו דעה מאוד מוצקה, מטורפת, על כך איך שהוא קרא לזה, הכיבוש החונק, שהפלסטינים בעזה, לא משנה שאנחנו נסוגונו ולא היה שום כיבוש בעזה, מבחינתו, כל עוד אין להם שם תקווה, והוא לא מאשים את חמאס בכך שאין להם תקווה, הם עלולים גם להתגייס לדאש, שום סרט. אני הצגתי לו את הסרט כי לא רציתי שהוא ישתמש בטיעון שהוא קבע לזה מועד ולא הצגנו לו, כאיזשהו טיעון נגדנו. אבל היה לי ברור שהוא פשוט רוצה לסמן וי כדי להראות כאילו שיש פה איזשהו איזון. האיש הזה הוא מעוות מוסרית. אני אמשיך לקרוא לו מעל כל במה להתפטר, כי הוא לא יכול להוביל את הארגון שמתיימר להגן על זכויות אדם ולהיאבק בטרור. אני לפחות מברך על כך שהצלחתי לחשוף את פרצופו האמיתי בפני הרבה מאוד ציבורים, כשתפסנו אותו על חם באמירה האומללה שהטבח לא קרה בוואקום, וזה בעצם הצדקה למעשה, ככל שמישהו בכלל מסוגל למצוא איזשהו סוג של הצדקה לרצח ילדים, אונס נשים, שריפת משפחות שלמות. פשוט האיש הזה לא צריך להיות דקה אחת נוספת מזכ"ל האום. ממש לסיום, אתה מוצא את עצמך בימים האלה ממש בפרונט של ההגנה על ישראל, ועושה עבודה מאוד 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 חשובה. אפשר לומר שזה אולי הרגע החשוב ביותר בקריירה הפוליטית שלך, נכון? ובקריירה הציבורית שלך. תראה, אני חושב שיש לי באמת את הזכות להיאבק כאן על האמת שלנו בתקופה היסטורית מאוד משמעותית. אבל אני מאמין היום שכל אזרחי ישראל וכל בעלי התפקידים, כל אחד היום עושה את המקסימום בזירה שלו. אני זוכר היטב את הימים שלי גם כשר, גם כחבר כנסת, התפקידים שם והעשייה שם היא מאוד משמעותית גם כן. ובאמת, מה אני אגיד לך? אני הכי פחות חשוב באירוע הזה. הלוואי רק שמדינת ישראל תצא מחוזקת ונסיים כבר אחת ולתמיד את האיום הנורא הזה על אזרחינו ועל גבולותינו, כי באמת יש פה לקח הרי אדיר לגבי העתיד, והכי חשוב שנדע לצאת ממנו מחוזקים, מאוחדים, ועם הרתעה מאוד משמעותית כלפי האזור ושכנינו. יפה. אז 12:15 בניו יורק, אם אני יודע נכון לקרוא את השעון, אז אני מקווה שאתה תצליח לישון הלילה כמה שעות טובות, כי מחר יש לנו עוד יום גדול כנראה. כן. וכל הכבוד לך, גלעד ארדן, ותודה רבה על כל מה שאתה עושה. באמת, העבודה הזאת היא ניכרת פה, רואים אותה מרחוק, אבל רואים אותה. תודה לכם, ותודה גם על העבודה החשובה שאתם עושים להציג את האמת. ורק שיהיה לנו יום שקט ובטוח לחיילים. אמן. אמן, אמן, אמן. תודה, תודה.